רוב האנשים הולכים לקולנוע כשהם רוצים לשכוח מן החיים. הם רוצים לשכוח מהם, הם רוצים להיות רובין הוד לשעה וחצי, טרזן. רוצים להיות הארי פוטר, סופרמן, באטמן. אז אנחנו בחרנו את הסיפורים של רבי נחמן, דווקא שהבן אדם יתערב מן החושך שבתוך הקולנוע והוא יבין מיהו. כשצבי פישמן החליט ליצור סרט קולנוע מבוסס כולו על סיפורי מעשיות של רבי נחמן, הוא מיד התקשר לדניאל דיין, חברו הוותיק. מי? Why me? הבנתי שכאן אנחנו סוגרים מעגל נפלא. החברות ביניהם התחילה כשחלקו דירה אחת בשנות ה-70, תחילה בניו יורק ולאחר מכן בלוס אנג'לס. אז דניאל דיין הוא צעיר ישראלי שחולם על קריירת משחק, וצבי תסריטאי הוליוודי צעיר ומבטיח. כתבתי תסריט שהפך להיות סרט מאוד מוצלח באמריקה עם השחקן המפורסם ביותר בטלוויזיה באותו זמן, קרלו קאנר. וכשהגעתי לניו יורק כמובן חיפשתי בחוברות שם של רום-אייט. צלצלתי למישהו, זה היה צבי פישמן. כל יום היה מתחיל בריצה בחוף הים, היה לי אוטו ספורט, טריומף, עד שדניאל לקח את זה יום אחד והוא... flying to the moon, man. The good times lives in the States. הוא חזר ואמר, צבי, יש לי בסבירות שלך, טובות ולא כל כך טובות. אז נו, מה בסבירות הטובות? אז הוא אמר, אני חי, הוא חי. אבל האוטו טוטלית, גמר. אבל הוא אמר לי, צבי, אל תדאג, זה רק גשמיות. זה רק מטריאליזם. אמרתי לו, כן, אבל זה המטריאליזם שלי, זה הגשמיות שלי. פתאום יום אחד אני מקבל צלצול מהמרגן שלי וחיפשו איזה... בשביל פרסומת של ליפטון טי. איזה שייך ערבי דוהר על סוס לבן. אני קופץ מהסוס, ליפטון טי. כמובן קיבלתי את $30,000 הראשונים שלי. I did it, man! וככה מתפקיד לתפקיד הלכתי לסדנה של לי סטרסברג, זה היה המורה של מרלון ברנדו, רוברט דה נירו. כשמחפשים משהו, אז יוצאים את הטופ. למדתי את הכל באוניברסיטה, פילוסופי, פסיכולוגי, מתמטיקה, ביולוגיה, הכל, אבל כל החיים לא למדתי שום דבר על יהדות. אחת מהשיטות שלמדנו שם, השיטה של סטניסלבסקי, זה אתה צריך להיכנס בתוך התפקיד. קיבלתי תפקיד של כומר. נסעתי לכנסייה. התחלתי להיכנס לתוך המהות הזה. What you say, man? 151 סטריט שם בהרלם, זה ממש סכנת נפשות. אתה עדיף ללכת בג'נין בחצות לילה, ולא בהרלם בחצות יום. אבל מה, הייתי מתאמן בקנג-פו, קראטה וכל זה, אז לא הייתי מפחד. התחילו לזה, ככה, ואיך שהתחילו לשיר עליו, פתאום בא לי להקיא. אמרתי, ריבונו שלום, שמור לי על המוח שלי. שמור אותי, ריבונו שלום. אני זוכר, פתאום הבזיק לי איזה הבזק. לא יכולתי להישאר במקום הזה, אז אני קם. אז החבר שלי, רג'י, אומר לי, Hey, man, where you going? אמרתי, man, I gotta go, man. הניגונים שהייתי שומע אז של בוב מולי, I think it's the end, I think it's the end, but it's just the beginning. יום אחד אני ודניאל, יושבים בחוף הים בסנטימנטיקה, ודניאל שואל אותי, תגיד לי, צבי, למה אתה לא יודע אף דבר יהדות? אז השאלה היה כמו בום, פטיש על הראש. קניתי איזה ספר על The Beginnings of Judaism. חזרתי לחוף הים, וכרגיל, כדי להיכנס לאווירה של התנ"ך והתורה, ולהיות כולו בפנים, אז דבר ראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ. ואז הראש שלי הלך כזה. אם זה התורה, והתורה זה אמיתי, כמו שאנחנו היינו נכנס לכל דבר של יוגה, או מנטרה, או בודה, או אייצ'ינג, או מדיטציה, עם כל הכוחות שלנו, אז גם רציתי להיכנס לתורה ככה. קאמרה, אקשן. Hand me 2 shirts. You can wear a shirt and still be a turkey. You can wear a shirt
and still be a turkey. זה חשוב ביותר לתת שמחה וביטחון לעם ישראל, וזה העיקר של הסיפורים של רבי נחמן. שמחה וביטחון ואמונה. That the so-called miracles of this charlatan were just a bunch of nonsense. They began to assault us. Perfect! That's the rap! That's the העניין של רבי נחמן ברסלב זה להחזיר את היהודי לשורש שלו, לאותו ילד מתוק, להתחבר עם בורא עולם. זה לא שעכשיו החיים הופכים להיות ככה שבונחים לך איזה שטיח אדום והופך להיות beautiful life, כמו שעושים בסרטים, ככה הכל רומנטיק, זה הכל שקר. החינוך של רבנו, איך אני עובר במעבר של הניסיונות של החיים, בעליות, בירידות, ובעיקר הכלי של לעבור את המצבים, את כל השינויים בחיים. זה נקודת השמחה. זה כל כך מה שהרבנו אמר, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד.